הוא אנשים. הוא הוציא במבחן 90. הלאה, איזה פס. מה אתה רוצה? גם אין לו 100. בוא לך 90%, תגיד לי, אתה רציני. בסדר, אז גילחו לך פה, זה 2% מהתשובה ושם עוד 2. 90%, בוא נראה, זה כמעט מלא. כן, אבל זה כמעט מלא, אני רוצה מלא. שואפים לשלמות, כי זה האדם. האדם מטבעו, רבותיי, שואף לשלמות בגלל שהשורש שלו הוא שלם. ולכן, רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שהיסוד שלנו זה באמת לשאוף ובאמת להגיע לשלמות. ממילא, אם אני משמש בערבוביה עם אור וחושך, עם רע וטוב, זה רחוק מלהיות שלם. אדם צריך לדעת קודם כל סור מרע, כמו שדיברנו כבר שתי שיעורים על סור מרע. היום צריכים לדבר על איך עושים טוב. אבל קודם כל, צריכים לדעת, רבותיי, שהניקיון צריך להיות מוחלט. אני צריך להתנקות מהרע, שזה אומר מחשיבה, שזה אומר ממבט, שזה אומר משמיע, שזה אומר ממגע. כל דבר שקשור לרע, אני והוא, שתי חלקים נפרדים, שלא יקרבו זה לזה לעולם. כשאני אגיע, רבותיי, למצב הזה, זה, רבותיי, כבר ממש, הרגל שלך כבר ממש בפנים. ואמרנו, שכותב בעל התניא, אסור מרע בא מאיפה? משורש היראה. ועשה טוב בא מאיפה? משורש האהבה. הטוב בא מאהבה, אני רוצה לתת, זה בא מאהבה. והסור מרע בא מהקטע של היראה. וזה אמרנו, שאומר בעל התניא ומביא את הזוהר, זכותו יגן עלינו רבנו שניים וסדר אמנון מלאדי, שכל דבריו כגחלי אש, מי שרוצה לא תראה שמיים דין בן ספר תניא, פילי פלאות. ושם הוא כותב, מביא את הזוהר, שהזוהר אומר שיראה ואהבה תרי גדפין, זה שתי כנפיים. כנף אחד זה יראה, כנף אחד זה אהבה. ראית פעם עוף שיכול לעוף עם כנף אחד? אולי הוא יעוף הצידה, ככה. אין מצב, זה שניים, לעלות למעלה צריך שני כנפיים. מטפס, שניים. אומר הזוהר הקדוש, דע לך, מי שאין לו שני כנפיים, לא יכול לעלות למעלה, בשביל זה הוא נתקע באמצע. חייבים, רבותיי, ששתי הדברים ישמשו אצלנו בכוח רב. בדחילו, אורחימו. דחילו זה יראה, אורחימו זו אהבה. שניים גם יחד. אומר הזוהר הקדוש, כל אורייתא דהיהי, לאו בדחילו, לאו בדחילו, אורחימו, לסלקת לעילה, היא לא עולה למעלה. אם התורה לא באה ביראה ואהבה, היא לא עולה.